שלנו והוא העלייה המתמשכת בהחזרי המשכנתאות, שהופכת למעמסה כלכלית כבדה על הרבה משפחות בישראל. איתנו מאיר וידר, מנכ"ל וידר משכנתאות, חברה לייעוץ משכנתאות, שמכיר מקרוב את מה שקורה בחשבונות הבנק של נוטלי המשכנתה. שלום לך מאיר, מה אתה רואה בשטח היום? אז תראה ליאון, מה שאנחנו רואים תכלס בשטח זה שאנשים כן עומדים בהחזרים החודשיים מצד אחד, אבל מצד שני יש כאלה שמתחילים כבר לפרוס את המשכנתאות לתקופה ארוכה יותר, לתקופה, אם הם לקחו לתקופה של 20 שנה, פורסים לתקופה של 30 שנה. השאלה היא באמת, מה מצב נוטלי המשכנתאות? אנחנו יודעים שגם יש פחות ביקוש למשכנתה כרגע. תראה, אנשים פחות קונים כי הם חוששים בעקבות עליית הריבית שעלתה בצורה משמעותית. אם ראינו לפני שנה שההחזרים על 1,000,000 שקלים עמדו על כ-4,000 שקלים בערך בחודש, היום אנחנו מדברים על אותם 1,000,000 שקלים שאנחנו הולכים לשלם עליהם כ-5,000 שקלים כל חודש. אנחנו רואים עלייה בהחזרים החודשיים, ואנשים בעקבות זה נמצאים באי-ודאות, ולא יודעים בתקופה הזאת כדאי להם לקנות או לא כדאי להם לקנות. ואנחנו כן רואים ירידה של בין 40% ל-50% ברכישות של דירות, גם יד ראשונה וגם יד שנייה. אבל מצד שני, אנחנו לא רואים אנשים שממהרים כל כך למכור את הבתים שלהם, ולשדרג לבתים חדשים, ולהתחייב למשכנתאות גדולות יותר ממה שיש להם כיום. אז השאלה היא, כשאנשים לוקחים משכנתה, אז הם רוצים להסתכל קדימה ולהגיד מה יהיה. השאלה אם הריבית תרד ומתי. או שהיא תעלה? נכון לעכשיו אנחנו רואים שהריבית היא ריבית גבוהה. הריבית נכון להיום עומדת על 6.25. המדד הולך ועולה בקצב של בין 2 ל-4% שנתי. בשנים האחרונות עלה קצת יותר מזה, ובנק ישראל היה חייב להעלות את הריבית בשביל להפחית את מדד המחירים לצרכן ולהוריד בעצם את האינפלציה. אנחנו רואים שעכשיו הריביות גבוהות וזה גורם לירידה בביקושים. אבל לטווח ארוך, אם שוב אנחנו מסתכלים רגע כמה צעדים קדימה, יהיה קושי בטווח המיידי, ואנשים כחלק מהתהליך עכשיו של עליית הריבית פחות עומדים בתשלומים החודשיים וצריכים לפרוס את המשכנתאות לתקופה ארוכה יותר, אבל מצד שני לטווח הארוך אנחנו לא רואים אלטרנטיבה אחרת, והסחירות גם הולכת ועולה בין 4 ל-5% בממוצע כל שנה, ואנשים אומרים לעצמם, אני לא רוצה להיות פרייר ואני רוצה שיהיה לי בית משלי, ולא לזרוק כסף לסחירות. זה מה שקורה בפועל. עדיין הכמיהה היא לדירה. תשמע, בוא נצרף לשיחה את תומר כוזרי מנתניה, נשוי +2, שמוכן לספר לנו מה בדיוק הוא חווה מול המשכנתה שלו. שלום תומר. ספר לנו קצת... שלום גם לך. ספר לנו קצת מה עובר עליך בשנה האחרונה. תראה, יש חוסר בעצם איך אומרים? חוסר שאתה לא יכול לדעת בעצם מה צופה פני העתיד שלך. כי כל הזמן יש לך עליות, גם כמו שהוא ציין בחור פה לפניי, של המדד עצמו, וגם של הריבית עצמה, שאתה לא יודע בעצם מה יקרה הלאה. מה מצבך? יש לך משכנתה היום, כמה אתה משלם, כמה ההחזר החודשי שלך עלה? אני התחלתי עם את המשכנתה שלקחתי את הדירה ב-4,200, היום היא כבר קפצה ב-25%, אוקיי, שזה כבר נהיה 5,300. ואיך זה משפיע עליך? תראה, צריך בעצם מה שקורה, אנחנו צריכים בעצם לצמצם יותר במותרות שלנו, אם זה בקטע של חופשות, או יותר דברים שאנחנו רוצים להוציא בעצם על הילדות, במיוחד עכשיו שיש לנו חופש גדול, ואנחנו רוצים להוציא יותר דברים בשביל החופשה של הבנות שלי, אז אנחנו בעצם מצמצמים בחלק מהדברים, אנחנו לא עושים אותם, בדיוק בגלל הדבר הזה. אתה מרגיש פחד? אתה מרגיש שאתם מתנהלים אחרת כלכלית? כן, בטח, אוקיי. בשנים קודמות, בעצם הייתי יותר נהנה מהזמן שלנו, אוקיי? בעצם אנחנו חיים עכשיו ויותר בצורה מחושבת יותר. צריכים לקחת את הדבר. הייתה לך מחשבה למכור את הדירה, לנסות לחסות את המשכנתה איכשהו? זה מחשבה שעלתה, אבל מצד שני חשבתי גם בפן הכלכלי, שאם אני מוכר את הדירה, אז אני בעצם מפסיד את כל ההלוואות של המשכנתה עם בצורה של שפיצר יותר. אז בשנים הראשונות האלה, אז הייתי יותר מפסיד את כל הכסף הזה, זה לא באמת היה עוזר לי. אז תשמע, בוא נשאל את מאיר, כי יושב פה יועץ משכנתאות בכיר. מאיר, אתה שומע את הדברים שאומר תומר. מה אתה מציע לו ולכמותו לעשות במצב הזה? תראה, ליאון, בתקופה הזאת אפשר לעשות כמה פעולות. אפשר קודם כל למחזר את המשכנתה ולהוריד את ההחזרים החודשיים. איך? ההחזר החודשי חונק אותך. איך עושים את זה? בעצם רוב האנשים נמצאים כיום במסלול של פריים, שאפשר לשנות אותו למסלול של משתנה כל 5 שנים לא צמודה, או לחילופין לשנות את זה לריבית קבועה לא צמודה, ולהפחית בין 0.5% ל1% במשכנתה, בלי לעשות יותר מדי. היום הפעולות האלה הן כל כך פשוטות שאפשר פשוט להתקשר לבנק ולשאול מה אפשר לקבל בתנאים טובים יותר או בריביות טובות יותר, בריביות שהן לא צמודות למדד המחירים לצרכן. אפשר מעבר להכל, אם תומר או משפחות נוספות נמצאות עם הלוואות
אפשר גם לאחד את ההלוואות ולהכניס אותם לתוך המשכנתה, ובמקרה מאוד מאוד קיצון ליאון, שבאמת המשפחה לא יכולה לעמוד בהחזרים החודשיים, יש אפשרות היום גם בבנקים למשכנתאות להקפיא את המשכנתה למספר חודשים עד שיעבור זעם. זו החלטה שהיא פחות מומלצת, זו פעולה שהיא פחות כדאית, מכיוון שמשלמים עליה גם הרבה יותר ריבית לאחר מכן, אבל זה עדיף, כמעט עדיף לרוב, מאשר למכור את הבית ולעבור לגור בסחירות ולזרוק את הכסף לפח. מאיר וידר, מנכ"ל וידר השקעות, תודה רבה לך. ותומר, בהצלחה בהתמודדות, מקווה שעזרנו קצת לכיווני מחשבה.